שמחה, כי כולנו משפחה. שמעתי שעושים פה מסיבה בלעדיי. אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, נשים את הצרות מאחוריי. אני לא הולך עד שכולכם מבסוטים. היי, שמעתי שהתחלתם בלעדיי. אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, הראש כבר מסתובב כולם בהיי. לא לעצור עד שכולכם מבסוטים. שלום לכולם, חג עצמאות שמח. מוכנים לקרוא ליעל? יעל, אנחנו מוכנים בשבילך. הנה אני. שלום! שלום לכל הילדים החמודים. נעים מאוד. אני יעל, ואני נמצאת עכשיו, אתם יודעים איפה? בישראל.
ובאתי במיוחד כדי לחגוג איתכם. אז בואו נאמר שלום עם הרגליים. מי יכול לעשות שלום עם הרגליים? שלום! נאמר שלום עם הידיים. מי יכול לעשות שלום עם הידיים? שלום! ועם כל האצבעות, נעים מאוד אתכם לראות. שלום לכולכם, ומה שלומכם? מאוד נעים לי מאוד לראות אתכם. יהיה לנו נעים וגם נחמד, יהיה לנו פה משהו, משהו מיוחד. נאמר שלום ברגליים, איפה רגליים עושות שלום? נאמר שלום בידיים, שלום עם כל האצבעות, איפה כל האצבעות? נעים מאוד אתכם לראות. נאמר שלום ברגליים, שלום. נאמר שלום בידיים, שלום. עם כל האצבעות, נעים מאוד אתכם לראות. אז נעים לי מאוד, קוראים לי יעל פדר. ובאתי היום לחגוג איזושהי חגיגה. אני לא זוכרת בשביל מה. אבל הבאתי חברים, יש לי חבר פה, בתוך השק שלי, רוצים להכיר אותו? אז אני נכנסת לשק, אני מיד באה, אל תלכו לשום מקום, להתראות. אוי, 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 אוי. לא מצאתי שום דבר. אתם יודעים למה? כי בתוך השק שלי יש חושך. ולא ראיתי כלום. אולי אתם יכולים להדליק לי את האור? זה מאוד פשוט. לוקחים את האצבע, בואו ניקח את האצבע, ונעשה ככה. יכולים? תודה רבה. אז אני נכנסת לשק, אני מיד באה. אל תלכו לשום מקום. להתראות. אוי, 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 רגע, רגע, מצאתי, רגע. מצאתי. רוצים לראות? בואו נספור עד שלוש. בואו נספור עם הידיים והאצבעות שאני אוכל לראות אתכם. אחת, שתיים, שלוש. ראית משהו? נראה לי שיצא איזה חבר, בואו נספור לו עוד פעם. אחת, שתיים, שלוש. שלום. שלום. שלום, שלום. ילדים, תגידו שלום לאופצ'יק. שלום אופצ'יק. שלום שלום. שלום אופצ'יק ושלום ליעל. שלום. אתה יודע אופצ'יק שהיום אנחנו חוגגים חג מיוחד במינו? בטח. אנחנו חוגגים את חג הפסח. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא. אנחנו חוגגים את חג הפסח? לא, את חג הפסח כבר חגגנו לפני כמה שבועות, לא? סליחה, אז אולי את ראש השנה, כן. בראש השנה, בראש השנה, שנה טובה, שנה טובה. את ראש השנה, לא, לא, יש עוד הרבה זמן את ראש השנה. אנחנו חוגגים היום את יום העצבנות. מה אמרת? יום העצבנות? כן, כן, יום העצבנות, היום הזה שכולם כועסים ומתעצבנים ומסתובבים עם פרצוף חמוץ. יש כזה יום? יום העצבנות? אני לא מכירה יום כזה. ובכל מקרה, לא לזה התכוונתי, אופצ'יק. התכוונתי ליום העצמאות. יום העצמאות? כן, יום העצמאות למדינת ישראל. היום בו הוקמה המדינה. היום בו נולדה המדינה. מה? זה כמו שחוגגים לי בכל שנה יום הולדת את היום שבו נולדתי? כן, זה באמת דומה. או נהדר, אז צריך לעשות למדינה שלנו מסיבה. כן, כן, אז אפשר לקשט את הבית בבלונים? אפשר בהחלט לקשט את הבית, למשל, בדגלים, בדגלי ישראל. ואפשר גם להכין עוגה? בטח אפשר להכין עוגה. וגם לכתוב ברכות ולהכין מתנות. אפשר לחגוג איך שרוצים, אופצ'יק. טוב, אז אני הולך להכין איזה מתנה למדינה ואולי לכתוב ברכה. אז להתראות, ילדים, להתראות. ילדים, תעשו לאופצ'יק שלום. להתראות, אופצ'יק, להתראות. ועכשיו אני רוצה להזמין אתכם לעולם הסיפורים. אתם יודעים איך נכנסים לעולם הסיפורים?
זה מאוד פשוט. לוקחים ביד מפתח. יש לכם מפתח ביד? בוא נראה. מכניסים אותו לרגול. מסובבים אחת. מסובבים שתיים. מסובבים שלוש. פותחים את הדלת. ונכנסים לעולם הסיפורים. זה הולך ככה. אל עולם הסיפורים. בשמחה אנחנו נכנסים. שם ארנב, נב, נב, וכלבלב. הו, הו! ילדים, דים, דים, צוחקים. אגדות, דת, דת, נפלאות, עוד סיפורים והפתעות. סיפורים והפתעות. ועכשיו בואו נראה אתכם נכנסים גם לעולם הסיפורים. יכולים להיכנס לעולם הסיפורים? זה מאוד פשוט. נכנסים עם הרגליים לעולם הסיפורים ושרים ביחד איתי. אל עולם הסיפורים. יופי. בשמחה אנחנו נכנסים. וכולם עושים אוזניים של ארנב. יכולים לעשות אוזניים של ארנב? בוא נראה. ונשיר ביחד. שם ארנב. נב, נב, וכלבלב. לא שמעתי כלבים נובחים. יכולים לנבוח כמו כלבים? בוא נשמע. וכלבלב. הו, הו. ילדים, דים, דים, צוחקים. איך הם צוחקים? חה, חה, חה. אגדות, דות, דות, נפלאות, עוד, עוד סיפורים והפתעות. סיפורים והפתעות. ועכשיו ננסה לעשות את זה בקול חזק חזק. מוכנים? אחת, שתיים, שלוש. סיפורים והפתעות. כולם נצרור. סיפורים והפתעות. עשיתם לי חור בראש. אפשר לשיר את זה בשקט? לעשות את זה בכל באמת אני בוכה? לא, זה רק בכאילו. אתם יכולים לבכות? אתם יודעים? לימדו אתכם בבית לבכות? מצוין, כי זה מאוד חשוב לבכות. אז בואו ננסה לבכות. סיפורים אני בוכה? מה פתאום? אני לא בוכה! מי זה בוכה פה? אני בוכה? מה פתאום? אני לא בוכה! אני לא בוכה. אני רק צוחקת ושמחה. רוצים לראות? בבקשה. לצחוק אתם יודעים? מי יודע לצחוק שירים את היד? מי יודע לצחוק פה? יודעים? זה הרבה יותר חשוב מלבכות. בוא נשמע אתכם. סיפורים והפתעות. עכשיו אני לא צוחקת. עכשיו אני כועסת, רוגזת. בוא נכעס עם הידיים ככה, יכולים? בוא נכעס עם הרגליים. בואו נעשה פרצוף כועס ונשיר. סיפורים בהפתעות, לכעוס, סיפורים בהפתעות. אני כועסת. אני רוגזת. אני כועסת? זה סתם היה מצחוק. ואחרון אחרון חביב, נסע לתל אביב. נעשה את זה בכל... מתבייש. ניקח את האצבע. הבאתם אותה היום? בוא נראה אותה. איפה האצבע שלכם? בוא נראה את האצבע. נשים את האצבע על הראש. ככה מתביישים?
נשים את האצבע על האף. ככה מתביישים? איך מתביישים? איפה שמים את האצבע? בפה. בוא נשים את האצבע בפה ונשיר. סיפורים איפה אני? ואיפה אני? קוקו. איפה אני? ואיפה אני? קוקו. איפה הסתתרתי? מה? בתוך הגיטרה? לא. איפה הסתתרתי? מה? על הגיטרה? אולי מתחת לגיטרה? הסתתרתי מאחורי הגיטרה. אז נכנסנו לעולם הסיפורים, והיום אני רוצה לספר את הסיפור על מגן ודוד, במיוחד לכבוד יום העצמאות. פעם היה משולש, שקראו לו דוד. לפעמים הוא היה גביע של גלידה. לפעמים הוא היה כובע של ליצן, ולפעמים גג של בית. אבל בדרך כלל הוא היה פשוט משולש. יום אחד המשולש היה קצת עצוב, והוא רצה לחפש חבר לשחק איתו. אז אתם יודעים את מי הוא פגש? הוא פגש את מי? את הריבוע. שלום ריבוע. שלום משולש, מה נשמע? איך המרגש? נהדר, אולי אתה רוצה להיות חבר שלי? הלכו ביחד לטייל. חיפש המשולש חבר נחמד, חבר יחיד ומיוחד. מצא המשולש ריבוע נחמד, הלכו ביחד יד ביד. הלכו לפה, אוי! הלכו לשם, אוי! אוי אתה דוקר, אוי אתה דוקר, לא רוצה להיות שלך חבר. אוי אתה דוקר, אוי אתה דוקר, לא רוצה להיות שלך חבר. אתה דוקר! משולש נשאר לבדו, והיה קצת עצוב. אבל אז הגיע, אתם יודעים מי? עיגול. שלום עיגול. שלום משולש. מה נשמע? איך המרגש? מעולה, אולי אתה רוצה להיות חבר שלי. בשמחה רבה. חיפש המשולש חבר נחמד, חבר יחיד ומיוחד. מצא המשולש עיגול נחמד, הלכו ביחד יד ביד. הלכו לפה, אוי! הלכו לשם, אוי! אוי אתה דוקר, אוי אתה דוקר, לא רוצה להיות שלך חבר. אוי אתה דוקר, אוי אתה דוקר, לא רוצה להיות שלך חבר. אתה דוקר! ושוב נשאר המשולש לבד, והיה ממש עצוב. אבל אז, בגבעה הופיע פתאום, אתם יודעים מי? עוד משולש. שלום משולש! שלום משולש! מה נשמע? איך המרגש? שלום, איך קוראים לך? לי? קוראים מגן, ואתה? לי קוראים דוד. חיפש המשולש חבר נחמד, חבר יחיד ומיוחד. מצא המשולש עוד משולש, הלכו ביחד יד ביד. הלכו לפה, אוי! הלכו לשם, אוי! אוי אתה דוקר, אוי אתה דוקר! איך אוכל להיות שלך חבר? אוי, אתה דוקר! אוי, אתה דוקר! איך אוכל להיות שלך חבר? איך נוכל להיות חברים אם אנחנו זה את זה דוקרים? אבל אז עלה במוחו של מגן רעיון. אולי, אולי נלך אחד אחרי השני. זה רעיון נהדר! אבל מגן הסתיר לדוד את הדרך. אוי, אני לא רואה כלום! אז אולי תבוא לפניי. רעיון נהדר! אבל אז
דוד הסתיר למגן את הדרך. אוי, עכשיו אני לא רואה כלום. אז מה נעשה? אם אנחנו זה את זה דוקרים, וזה לזה מסתירים, איך נוכל להיות חברים? אבל אז עלה במוחו של דוד עוד רעיון. הוא נעמד על הראש, מאחורי מגן. וכך הם דוקרים אחד את השני? לא. הם מסתירים אחד לשני? לא. כך הם יכולים להיות חברים. מגן ודוד. מגן ודוד, כמו בדגל ישראל. מגן ודוד, מגן ודוד, כמו בדגל ישראל. אז תגידו שלום לדוד. ותגידו שלום למגן, שביחד יצרו מגן דוד. וזה היה הסיפור על מגן דוד. זוכרים שנכנסנו לעולם הסיפורים? אז הגיע עכשיו הזמן לצאת מעולם הסיפורים. מעולם הסיפורים, בשמחה אנחנו נפרדים. שם ארנב, שכחתם את הארנב עם האוזניים? שם ארנב, נב, נב וכלבלב, הו, הו, ילדים, דין, דין, צוחקים, חחחה, אגדות, דות, דות, נפלאות, עוד, עוד, סיפורים והפתעות, סיפורים והפתעות. אז יצאנו מעולם הסיפורים, ויש לי להכיר לכם עוד שני חברים שלי. חברים מאוד נחמדים, אבל הם כל היום רבים. שני צבעים. הצבע הכחול והצבע הלבן. אני הצבע הכחול ואני הצבע הכי חשוב. אני הצבע של השמיים, אני הצבע של הים והמים. אני הכי חשוב, אני הכי חשוב, אני הכי חשוב. מה פתאום? זה אני, הצבע הלבן. אני הצבע של הדף, של הקיר, של התקרה. אני הצבע הכי נקי, הכי זך, ואני הכי חשוב. אני הכי חשוב, הצבע הלבן. אני הכי חשוב. מה פתאום? זה אני הכי חשוב, הצבע הכחול. מה פתאום? זה אני הכי חשוב, הצבע הלבן. כחול. לבן. כחול. לבן. כחול. לבן, כחול, לבן, כחול, לבן, כחול. רבים? לא אצלי חברים, אצלי ביחד מסתדרים, ביחד חברים. ואני מכירה לפחות מקום אחד בו שניכם יכולים להיות ביחד, גם כחול וגם לבן, גם לבן וגם כחול. אתם יודעים איפה? נכון מאוד, בדגל ישראל. כחול ולבן, כחול ולבן זה הצבע שלי. כחול ולבן, כחול ולבן. זה הצבע שלי, זה הצבע שלי. אז תסתדרו עכשיו כחול ולבן. אני מסכים אם הוא מסכים. אני מסכים אם הוא מסכים. נהדר, אז שניכם מסכימים. כחול ולבן, כמו בדגל ישראל. אז תגידו ילדים שלום לצבע הכחול ולצבע הלבן. להתראות כחול ולבן. אתם יודעים שיום העצמאות זה היום שבו הוקמה המדינה שלנו, מדינת ישראל? זה היום בו המדינה נהייתה עצמאית. זאת אומרת אחת שיכולה להסתדר לבד. כמו שגם אתם עצמאים ויכולים. אתם עצמאים ויכולים? מי פה עצמאי שירים את היד? מי יכול למשל, מי יכול למשל, ליבוש חולצה ומכנסיים לבד? מי יכול שירים את היד? איזה גדולים אתם בעצמאים. ומי יכול לחפוף את השיער לבד יכולים? אולי קצת קשה, לא? אבל מי יכול לשטוף את הידיים לבד? נהדר. אז אנחנו נשיר עכשיו שיר, וכשאני אשאל מי יכול, אז אתם תגידו, אני יכול! אז בואו נקשיב לשיר ונשיר ביחד. גדול, אני יכול, כמעט הכל, כמעט הכל. אני גדול, אני יכול, כמעט הכל, כמעט הכל.
לבוש חולצה ומכנסיים. מי יכול? תגידו. אני יכול, מי יכול לצחצח השיניים? מי יכול? אני יכול. הרי צריך לצחצח טוב טוב כדי שכל השיניים יהיו נקיות. זה יבואו חייקים. אני גדול, אני יכול כמעט הכל, כמעט הכל. אני גדול, אני יכול כמעט הכל, כמעט הכל. בשירותים כך מסתדר לי. מי יכול? אני יכול. במקלחת מסתבר לי. מי יכול? אני יכול. אבל לחפוף את השיער, ואמא ואבא עוזרים לי לחפוף, שלא ייכנס לסבון לעיניים. אני גדול, אני יכול, כמעט הכל, כמעט הכל. אני גדול, אני יכול, כמעט הכל, כמעט הכל. אבל לפעמים אני לא מצליח לעשות הכל הכל, כי גם אני צריך עזרה קצת עד שאהיה יותר גדול, יותר גדול. שירו איתי. אני גדול, אני יכול כמעט הכל, כמעט הכל. אני גדול, אני יכול כמעט הכל. כן, אני יכול כמעט הכל. גם אתם גדולים ויכולים? אז בואו ננסה לשיר עם התנועות. אני גדול, אני יכול, כמעט הכל, כמעט הכל. יכולים? אני גדול, אני יכול, כמעט הכל, כמעט הכל. כן, גם אתם עצמאים ויכולים כמעט הכל, כמו המדינה שלנו שהיא עצמאית. ואני חושבת שיש לי עוד חברה שבאה לבקר. היא נמצאת פה, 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 בתוך השק שלי. אתם רוצים לראות אותה? אז אני נכנסת לשק, אני מיד באה. אל תלכו לשום מקום. להתראות. אוי, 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 אוי. שוב לא ראיתי כלום בתוך השק שלי. שכחתם להדליק לי את האור? בואו נראה אתכם עם האצבע מדליקים לי את האור. מי זוכר איך מדליקים? ככה עם האצבע? יכולים? תודה רבה. אז אני נכנסת לשק, אני מיד באה. אל תלכו לשום מקום. להתראות. אוי, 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 רגע, רגע, מצאתי, מצאתי, מצאתי. רוצים לראות? אז בואו נספור עד שלוש. איך סופרים? תראו לי עם האצבעות. אחת, שתיים, שלוש. שלום, שלום, הילדים פשוט עוד לא מכירים אותך. ילדים, תגידו שלום לשפרה. תעשו לה שלום. שלום, שפרה. שלום, ילדים, נעים מאוד, קוראים לי שפרה, ואני משוררת. זאת אומרת, אחת שמחברת שירים. אני אחבר שיר עלייך, טוב, יעל? בשמחה רבה. יעל, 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 אוהבת בגדים לקפל. אתמול הלכה היא לרופא, והוא אמר לה, לא, היא לא. רגע, רגע, רגע. שפרה, אני לא ממש אוהבת לקפל בגדים, וחוץ מזה, אני לא הלכתי לרופא, והוא לא אמר לי לא יפה, אני לא חולה. בטח שאת חולה, את חולה! אני ממש לא חולה. את חולה, את חולה, אני ראיתי שאת חולה, אני ממש לא חולה, תראי. הנה, נפתח פה גדול. אני חולה? וגם הנשימה בסדר, לא, אני מרגישה ממש מעולה. אבל זה היה שיר מצחק, לא? כן. זה היה שיר בהחלט נחמד, את באמת יודעת לחבר שירים. אז אולי תחברי שיר לכבוד יום העצמאות, לכבוד המדינה שלנו. אנחנו חוגגים לה עכשיו יום העצמאות. אה, נהדר, טוב, אז אני אחבר שיר על המדינה שלנו. רגע, תנו לי רגע לחשוב. כן, טוב. ישראל, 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 המדינה הכי יפה בתבל. חוגגים יום הולדת למדינה, כי היא כבר בת שנה. שיר מקסים, אבל
המדינה שלנו בת שנה? לא, לא, שפרה, אני מצטערת, אבל המדינה שלנו היא לא בת שנה. אז היא בת שנתיים, טוב. אז חוגגים אל המדינה שנתיים, ונלבש חולצה ומכנסיים, מחיאות כפיים! לא, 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 היא גם לא בת שנתיים. אז היא בת שלוש, אז נשים ידיים על הראש, כי מדינת ישראל היא כבר בת שלוש! היא גם לא בת שלוש. אז בת כמה היא? ארבע, חמש, שש, עשר, כמה? אתם יודעים בת כמה היא? היא בת 72, 72 שנים. באמת? כל כך, כל כך מבוגרת? היא באמת, באמת גדולה. אז אולי עכשיו תחברי שיר על מדינת ישראל שהיא בת 72 שנים. טוב, אז אני אחשוב. ישראל, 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 המדינה הכי יפה בתבל. חוגגים לה 72, ובגלל זה נמחה לכולם רגליים, מחיאות רגליים! מה? מחיאות רגליים? התכוונת אולי מחיאות כפיים? כן, זה מה שהתכוונתי, מחיאות כפיים. אז מההתחלה, בואי תשאירי את השיר כמו שצריך עם מחיאות כפיים. טוב, אז מההתחלה. ישראל, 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 המדינה הכי יפה בתבל. חוגגים לה 72, ונמחה לכולם כפיים! מחיאות כפיים של המקסים שלי! מחיאות כפיים, ילדים תמחאו כפיים, זה שיר המקסים של שפרה, באמת שיר מקסים, שפרה. טוב, אז באמת, תודה רבה. כן, כן, ואתם יודעים שגם אופצ'יק הכין מתנה למדינה. הוא צייר לציור ממש יפה. של דגל ישראל, כן, והוא גם כתב לו ברכה. אז גם אתם יכולים לצייר על דף, על ציור של דגל ישראל, ולכתוב למדינה או לצייר לה ברכה, ותתלו אותה על הקיר או בחוץ בחצר, איפה שאתם רוצים, כדי שכולם יראו וידעו שיש יום הולדת למדינה. נהדר שפרה. אז נאחל לכולנו שהמדינה שלנו תהיה חזה, וככה, מה? וגם יפה, וגם בריאה, ונעימה, ושקטה, ואת כל הברכות בעולם. נכון מאוד, שפרה, באמת. טוב, אז ילדים, אני חושבת שאני צריכה ללכת, כי אנחנו עושים על האש עכשיו, ממש אני רעבה. אז תגידו לי שלום, אני לא רואה בידיים, תעשו לי שלום. ביי ביי, להתראות, ביי ביי. להתראות, שפרה, להתראות. שלום לשפרה, ושלום גם לאופצ'יק. ועכשיו אני מזמינה את כל הילדים שהשתתפו היום לשיר ביחד איתנו את שיר הסיום. אני גם מזמינה אתכם, אם אתם רוצים להיכנס לערוץ היוטיוב שלי, החברים של יעל, יש שם גם סרטון על יום העצמאות ויום הזיכרון, ועוד כל מיני שירים וסרטונים אחרים. אז אתם מוזמנים. אתם יודעים איך נפרדים? אתם לא יודעים? עם הרגליים, זוכרים? נאמר שלום עם הרגליים. מי יכול לעשות שלום עם הרגליים? שלום. ונאמר שלום עם הידיים. מי יכול לעשות שלום עם הידיים? שלום. ועם כל האצבעות, יכולים? נשיר ביחד להתראות. הגיע הזמן לומר שלום לחברים שהיו איתנו היום, היה לנו נעים וגם נחמד, היה לנו פה משהו, משהו מיוחד. בוא נראה אתכם אומרים לי שלום ברגליים, שלום. נאמר שלום בידיים, שלום עם כל האצבעות, להתראות, להתראות. נאמר שלום ברגליים, שלום. נאמר שלום בידיים, שלום עם כל האצבעות, להתראות, להתראות, להתראות. תעשו לי שלום, להתראות חמודים, ויום העצמאות שמח, להתראות. שמחה, כי כולנו משפחה.
שים את הצרות מאחוריי. אלו לחד שכולכם מבסוטים. היי, שמעתי שהתחלתם בלעדיי. אף אחד לא עושה זה יותר טוב ממני. היי, הראש כבר מסתובב כולם בהיי. יום הצהריים שכולכם מבסוטים. להיט, תרימו לי להיט, תרימו לבוטה. חבק אוהבים שתמיד יהיה שמחים. אלוהים, אלוהים, רק תשמור על הרוקדים. וחבק אוהבים שתמיד יהיה שמחים. Bye.